יחד כולנו קהל נכבד, שנזכה במהרה בימינו לחיות במדינתנו הצעירה, בשקט שלום ושלווה, ברכתי הלבבית לחיילינו האמיצים בצה"ל, שיצילם מכל רע ומכל נזק, כפי שעשה לאבי במלחמת שלום הגליל. שתי אצבעות מצידון, אני יושב בדיכאון, כל היום ציור שמירות, מסתכלים על מי לראות, רואה ילדה יפה בכפר, ובך אני רחוק מהעין, רחוק מהלב, שכחת אותי וזה כואב, חושב עלייך המון, חייל שבוי בלבנון. במלחמה הזאת קיבלתי באמצע שירות מילואים פעיל. יצאנו למילואים לרמת הגולן והחזקנו את גזרת חושניה. ביום שישי בלילה קיבלנו הודעה לשלוח צוות לימ"חים כדי לארגן את המגמשים במידה ונצטרך להיכנס לתוך לבנון. זה היה חודש יוני של שנת 1982, בשבוע הראשון של המלחמה. כשנכנסנו למחנות פליטים לאורך כל הדרך וכל היום, לא רק בגלל הסמכות, הייתי בכל מקום שהיה בו אירוע, פשוט גם בגלל השפה. אז זה שילוב של הסמכות, של המפקד, שיודע לדבר ערבית, שיכול לתקשר, שיכול להעביר הלאה דיווחים על מיקום של מחבלים או אזרחים בשטח, גרם לזה שאני תמיד במרכז העניינים ועם החוד הלוחם. שלום מאמה, מזייק. אני נולדתי בשנת 50 באלכסנדריה שבמצרים. בשנת 60, כשהייתי בן 10, עליתי לארץ. במלחמת לבנון, פעם אחת נכנסתי לבית וכל המשפחה ישבה בסלון ואני עם הנשק מולם, ואני שואל אותם בערבית למה נשארתם. אז הם הסבירו שלא נשאר להם דלק לרכב ולא היה להם ברירה והם נשארו בבית כשכל שאר האנשים עזבו את הבתים. רק אחר כך חשבתי שמישהו מהם או מישהו אחר שמסתתר בתוך הבית יכול היה לבוא ולראות בנו. ומאיזשהו מקום, בלי שאני אשים לב, צץ מחבל עם מקלעון וירה בי. הטווח היה קצר, 8 מטר, כאשר החלק השמאלי הפך להיות חשוף לגביו, כי המסתור שלי היה כלפי הילדה והוא בא מזווית אחרת ונשארתי חשוף. חטפתי כדור בחזה, ממש ליד הלב. מחבל גלגל רימון ליד הרגליים שלי, וכשהרימון נתפוצץ, עוד לפני שהרימון התפוצץ, האחרון שהיה איתי ראה את הרימון ויצא החוצה, ואז הרימון התפוצץ,
הוא קיבל רציס בגב, אני קיבלתי רציס פה בחזה, והיה שקט, ואני הייתי בטוח שזהו זה שאני מת, כי הדם שיצא מהפצע קלח כמו זרם מברז, והייתי בטוח שנפצעתי בעורק המרכזי. נשמע איזה פיצוץ של RPG שנורא מכוחותינו לכיוון המסגד. אני שמעתי פיצוץ בתוך המסגד והתחיל להיות בכי של, בעיקר של ילדים ושל ילדות, והרעש הזה למעשה החזיר אותי לחיים, כי אמרתי לעצמי, אם אני שומע אז אני לא מת. הפנקס הזה היה בתוך הכיס והכדור חודר לתוך הגוף דרך הפנקס ודרך התחבושת האישית שאולי בלמה קצת את החדירה של הכדור, כי לא היה לי חור יציאה, היה חור כניסה והכדור נשאר תקוע בפנים. אמנם הוא הרץ יותר חלקים פנימיים, אבל הוא לא יצא החוצה מצד שני. יכול להיות שזה גרם לי לפציעה קשה יותר, אבל זה השאיר אותי מצד שני בחיים. דפיקה בדלת ואני פותחת, 3 גברים לא מוכרים, מסתכלים עליי, מהססים עם מה להגיד ולא להגיד. ואני בהיריון חודש רביעי, והם בהלם ונכנסים ואומרים לי תשבי. דבר ראשון שאמרתי להם, אל תגידו שיעקב מת. אלי בן 8, ויקי בת 6.5, ישנים, אני פה עושה חושבים. הם אומרים לי לא להתקשר למשפחה הקרובה. דבר ראשון התקשרתי לגיסי, לקחו אותנו לרכב, להגיע מפה לחיפה, זה כאילו מפה לירח. הגענו ונכנסנו לחדר, הוא שכב על המיטה, מלא מכשירים, לא יודעים מת או חי. הפגיעה שלי לא ניתנת לתיקון, וזה עניין של זמן שאני הולך למות. ולידי נשאר חייל אחד, צוברי שמו. ואמרתי לו שהוא צריך לקבל את האחריות על שני הילדים שלי, אלי וויקי. הוא יותר מאוחר סיפר לי שהוא כבר ראה את עצמו אבא ל4, כי גם לא יש שניים משלו. אחרי כן ההחלמה הייתה מאוד מאוד קשה. היה מתעורר בלילות עם סיוטים, היה צועק, היה יוצא מהבית, נעלם לכמה שעות וחוזר. וככה 1.5 שנה של סיוט עד שנולדה הקטנה. היום אנחנו משפחה בכיף. בזמן הפציעה עבדתי בסניף המרכזי. הייתי פקיד בבנק. כשחזרתי מהפציעה אחרי תקופת ההחלמה, פשוט כל עובד וכל לקוח התעניין לשלומי, ביקש לדעת איך נפצעתי ואיך אני מרגיש. הדבר הקשה עליי לנסות להשתקם ולפתוח דף חדש. ואחת ההחלטות הראשונות היו לעזוב את הסניף הזה ולפתוח פרק חדש בסניף אחר. כשהגעתי לסניף בגבעת הרצל, תקפו אותי התקפי כאבים שנבעו מהקריטה של חלק מהחלקים בתוך הגוף, קריטה של הריאה והקשרים שעשו לי סביב השרפת והשפעת הרסיסים בגוף. אחרי הפציעה ועם החזרה שלי לשירות מילואים, אז חלו 2 תפניות. שיניתי מקצוע בצבא והלכתי להיות מ"פ מפקדה בגדוד שריון. עברתי קורס מ"פים במילואים.
ובעבודה התקדמתי והפכתי להיות סגן מנהל סניף. ויותר מאוחר הייתי מנהל סניף. ועד סוף השירות שלי היו לי המון התערקלויות והיו לנו נפגעים ופצועים והרוגים, אבל מעולם לא חשבתי שצריכים לפחד מזה או להיזהר מזה. זה היה חלק מהחיים. טבעי שהבן יקבור את אביו ולא האבא יקבור את בנו. ועד היום אני הולך להזכרות של חברים שנהרגו ואני רואה את ההורים שלהם, כמה שהם נשארו פגועים, וזה קצת קשה להם. אם אני הייתי מת, מה הייתי מעולל לאלה שנשארים מאחוריי? וטוב שאיכשהו לא הבאתי את המשפחה שלי למצב כזה שהם יצטרכו לקבור אותי,